שלום ותודה. אני נחמדה, קוראים לי אוריאל. איזה כיף ליהנות איתכם. תודה רבה. למה קוראים לך אוריאל בבריכה? כי את היית בבריכה. למה קוראים לי אוריאל, אתה שואל? כי כשנולדתי באב, אז כולם עצובים. כי אתה יודע למה? כי נחרב בית המקדש. אז בדיוק כשנולדתי כבר הפסיק הצום. ואז קראו לי, הם בחרו את השם לאורי, לא אריאל, ולכן הם קראו לי אוריאל, כי זה השם שהם הכי אוהבים. אני יהודה, אבל קוראים לך אורי בכלל. ראשון, הורדנו את כל האופניים, הורדנו את כל האופניים, התחלנו לנסוע במסלול אופניים כזה. מקיימים מצווה כל דקה. איזה כיף. איזה כיף, מצווה של השם. שימו לב לסוכה שלנו. אבל תסתכלו, כל המצוות אתה מתכוון אליהם, מכוון, ולשון הסוכה אתה ישן, ואתה מקבל, אתה עושה מצווה כל דקה, כאילו, כל המצוות אנחנו מתכוונים, אומרים, מתפללים נגיד, אומרים הלל, עושים זה, אנחנו עושים את זה, אבל כשאנחנו ישנים, אנחנו לא עושים כלום, ואנחנו מקיימים מצווה. הבנתם? ביי! ביי! שלום ילדות, בנות ישראל, חכמות, צדיקות ונבונות. אני רוצה לדבר איתכם היום על הדבר הקדוש והגדול הזה שנקרא אחדות ואהבת חינם. מה זה אחדות ואהבת חינם? איך נעשה אחדות ואהבת חינם? זה כל כך מדהימה. בנות ישראל צדיקות שלי. טוב, אז אחרי לגבי כאילו הסרטון ששלחתי, אז אנחנו בתגובות, וכאילו אני בטוחה שחיכיתם, ובעצם היה לנו כמה דברים, אז ככה אני רוצה להקריא לכם את התגובות שאנשים שלחו. התגובה הראשונה הייתה, וואו, כאילו בייביסיטר לתפארת, מהמם, נשמע מפוצץ. אחד כתב לי, וואו, איזה ענווה, במלא אנשים. יש לי עוד מלא תגובות, פשוט אני לא יכולה להגיד את כולם, אבל מה שאני יודעת להגיד שמלא אנשים, ברמה של מלא אנשים כתבו לי, וואו, איזה ענווה. אפילו אני לא יכולה להגיד לכם, באמת עשרות מיליארד אנשים כתבו לי ענווה. מלא אנשים כתבו לי כיפק וזה, ומלא אנשים כתבו לי, וואו, איזה ענווה.
לא רק כתבה לי וואי איזה ענווה, היא כתבה לי, כאילו יש לך ענווה? ואת לא מראה לי את זה. כאילו את לא מפרסמת עכשיו לכולם כמו האנשים האלה שהולכים לרחוב, לי יש ענווה, או לי יש את כל התכונות, לא כמו האנשים האלה שהולכים לרחוב. כיף לנו מאוד! אתם רוצים להתחתן? כן. עם מי? ביחד. ביחד? אחיה, עם מי אתה רוצה להתחתן? עם אוריאל. ואוריאל, עם מי את רוצה להתחתן? עם אחיה. ומתי מתחתנים? שגדולים. בשבוע הראשון. מה? ואיזה, יהיה לכם מסיבה וחתונה? כן. איזה חתונה תהיה לכם? שמות כן ומאוד נעים. ולך איזה חתונה תהיה? חתונה ממתקים. ממתקים? גם לי. אז איוש לכולם, היום אני רוצה לעשות לכם סרטון הדגמה איך קושרים מטפחת בצורה הטובה ביותר. אז אם אתם רוצים לראות איך ככה מוצאים את השיער וכו', פאות, ככה עניינים, תלכו לסרטוני ההדגמה על זה. היום אני לא מתכננת כל כך להתעסק בעניין הזה. מה שחשוב לי כאן היום, מה שהדבר המרכזי שלי הוא הקשירה, אז אני לוקחת והיום אני אעשה קשירה הפוכה, מלפפת כאן באמצע. איזה מהמם זה כבר הולך להיות, אני כבר רואה, תסתכלו מה יצא לי. אני גם נגיד שאם יצא לי כאן את הקשירה, אני דוחסת את זה לבפנים, מה שנקרא תוקעת אצבע, מאשר את הקצוות. אישית אני חולה על המטפחת הזאת, כי היא כזאת כלילה, מבעד נוח. עכשיו כל הפייטים, עניינים והכל זה כל כך יפה, אבל אחרי הכל בשביל יופי צריך לסבול, מה שנקרא, ואני היום לא מתכננת לסבול ולהיראות יפה גם בקשר שהוא גם במטפחת ידי כלילה. אז אני לוקחת את שתיהם ועושה קשירה. בואו נראה איך זה יצא לי. תדם, איזה מהמם, וואו. לא, זה כאילו נראה באמת מה זה יפה. עכשיו תסתכלו על המאחורה שלי, כאילו יש לי כאן את שתי הפרפירות האלה, ואני לא אוהבת את זה שתיים, אני מה זה רוצה להדק את זה לאחד. בואו נראה איך אני עושה את זה. אז ככה, איך אני עושה את זה? לוקחת את שתי הקצוות, את זה, ולוקחת גם את הקצה הזה. אין עליי.